קצת לסבתא אורש? מי זאת סבתא אורנית? אחת, שתיים, ושע, קפיצה! עכשיו נשפוט חזרה, ושע. כן? תראה לי. אבל אתה יודע לשרוק עם הלשון? אתה רוצה שאני אראה לך? מה זה כל השקיות? מה יש לנו פה? לחם מן הגב. כן. וואו וואו וואו. מטבח מתמלא במצרכים. זה פאקו. פאקו, בוא. פאקו הוא חמוד, הוא כלב חמוד, חמוד. אבל הוא קצת לא מקשיב לך. אמא! הוא לא מקשיב לך? הוא לא מקשיב לך. פאקו, בוא. מישהו רוצה את הפרח היפה הזה? אולי דנדוש? אתה רוצה את הפרח? בטח. שקודה, מה, לא קר? רובי, תקשיבי לי. איפה, עד איפה שהחומה שם, איפה שהפתח, מתחילים העמוקים. אז את חכת לאזור הזה. אתה רוצה להיכנס? אוקיי? כן. לך קח לך בגדיה מהתיק. איזה גיבורים. מה זה גיבורים? בוא, הרי, בוא תנקה מהצד הזה. אבל באתי לכם, אבל יש לי הוראות, תקשיב. תקשיב להוראות. לא, תקשיב להוראות. תקשיב. אז בואי לך עם טיפה של מים. שקודה, קר לך? שמעת? אז בואי מהבואי לך. בנות נות. אהלן. איך המים? חמים מאוד. לוהטים. איזה ארוחת בוקר ראשונה. אבל דניאל, אני רוצה להלביש אותך. ראשונה, אתם רוצים להגיד איזה משהו? בתאבות. תודה רבה לכל מי שאיפה. אני יושב פה. את יכולה לשבת? אה, אריק תראה לי לדבר אלה זה מי שמשתלם? לדעתי זה מאוד משתלם לך. טוב, אז אני אביא לה ברוסקו. לדעתי אתה מאוד צריך אותי. תודה לך, זכור את זה. למלא את זה מים?
תראי לי, תראי לי את הידיים שלך רגע. וואו, מדהים. תראי לי את הידיים שלך. אוי, אני לא רואה את הידיים, תראי לי את הידיים. איזה יופי, מקסים. מקסים. איזה יופי. רגליים, רגליים, חזה, סיני, רגליים. מה את עושה לה? סדנות יצירה לקטנים ולגדולים. רגע, רגע, רוצים? יאללה, תעשה, קדימה. תראה לנו. איזה יופי. תלית אותו איפשהו. וואו. עכשיו תן חיבוק לאמא, לך לאמא תן חיבוק לאמא. לסבתא, לסבתא. למה היא לא עם הבגדים? שקט, תראי, הבגדים אצל אילונו מתלבש לך אותו. נו קובי, אתה עובר לפה? תאמר, לאן נכנסת את עצמך? רגע, יש הכנות. איזה קור! טוב, עכשיו כולם לקום ולקפוץ אחרי תומר וסיני להסרט. אבל היא לא זזה לשום מקום. תגידי לה משהו. תגידי לה משהו. אני מחזיקה חיפושים בשביל רבי. אבל ככה אני לא רואה. יפה מאוד. מצאת חרק מראה אותה. בוקר, אחורה. עוד, סיני, רגע.
ראש, ראש, בזהירות. בזהירות על הראש. את יושבת להגיע על כתפיים, ולא על כתפיים שלי. לא על שלי. גם יפים. אחד לביקורים, אחד לציור. ובמקום הבריכה הייתה חצר כמו בראש פינה. נו, תסתכל אבל לפה. פה, פה. ארטיק, ארטיק. פאקו רוצה. ארטיק. אחים ביחד. נו? אבל פתוח לה, נעליים פתוחים לה. מבט למצלמה.